מה לא? אתה קח ריינארד, אני לוקח משהו יותר טוב לבסטיון. וואו, למה? למה? כן, זה הרג אותי. הריצה הזאת פתאום. הריצה הרגה אותי. אני אחפש בלם. איפה הטנקים? לא, אתה תיכנס, אתה מת. לא, לא, תביא ריינארד. הוא לא ירה עליי. השאלה שלי אם אני יכול לטפס על זה. יש להם גם טורנט, כאילו. נראה לי... מה עושים? מה? What the fuck? הגעתי לבסיס להם. אני לא יכול לעשות כלום, יש גם טורנט וגם בסטיון. תהרגו אותו, מה זה? הרגתי את הטורט. תכנסו, אני עושה שיל. אתם לא תצליחו. אוה פאק! באתי לחסום לו את הזה בפנים, הוא פתח חול. יאללה, כנסו, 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 כנסו. הרגתי את הטורט. אני שוחט אותם! שיט, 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 שיט! הרגתי שניים, כנסו! עשיתי יוג'ילו קונה קונה! ואז היה יותר מדי והתחלתי לפספס. כנסו, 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 אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. עכשיו יצא אוטו מפה, מצד ימין. וואו, אני לא משחק טוב. החלק הזה, להזיז אותו, כל הרצועה הזאת, זה די קל. החלק הכי קשה זה בסוף, כי הם מתבצרים שם והם חוזרים ממש על אותו פינה. כמעט הרגתי אותו. אוי, יש טורנט למעלה. טורנט הלך. הם מכירים מאחורינו, פשוט קפץ על הבן. אני מנסה להוריד את הבסטיון שלהם. איי, לא הצלחתי לקפוץ מספיק גבוה. איי, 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 מה פוגע בי? מה פוגע? עכשיו אני יודע מה פוגע בי. למעלה, למעלה. או, רגע, תשארו בתוך הבניינים. תשארו בתוך הבניינים. חייבים להרוג את המקרה הזה. אני לא יודע מה הוא עושה בבסיס אצלנו. מת. הנה עוד אחד. הרגתי אותו. טוב, בוא נדחוף את הפיילוט, עזוב אותך מה... או רגע. זה קצת קשה לעזור לכם לדחוף את הפיילוט כשיש כל מיני מקרים שבאים מהחובה. אני רואה אותה, אני לא יודע איך להגיע, נראה לי מפה. מה אתה? זה... ככה להגיע לה? מה זה? אני רואה הדברים עפים. אוי, נפלתי בצוק! נפלתי בצוק! וואי, איזה אידיוט! הרגתי אותו, רצתי אליו, ובום, עברתי את שניהם! איזה אידיוט, איכס! יש לי 3 גולדים עדיין עם כל הטעויות שלי. מוג'ו, איפה אתה? אני בצד. דחוף את האוטו, עזוב אותך מהכל, רק דחוף. ג'סטיס! ג'סטיס! תארו? עוד קצת יהיה לי שילד, אני... אני צריך עזרה! אני
ימינה, אני פה לידך! מוג'ו, חכה, תתרפא. יש להם מישהו בצד שלנו, טרייסר. יש להם אנחנו עוד סתם. תודה מוג'ו. מאיפה? טרייסר פה. אני לא יכול כל כך מול טרייסר, אני די גרוע. כן, כן. איי, ירד לי גולד אחד, וסה. יש! אמרתי לכם, צריכים להקליט את זה. עשה אול. כן, פה הוא יצא מהנקודה והוא עשה אול. בוא נפסיד, אבל נעשה הרבה הריגות. למי נותנים? אלינה? סופורט? יאללה, אלינה. סופורט, כן. וואו, שבע. כן. בוגדים! אני ממשיך להקליט, נעשה שניים ואני אפסיק את ההקלטה. היה לי כמעט שלוש גולדים, היה לי אנימיניישן גולד. מי יש לו גולד בזה? יש לי גולד בהילינג. וואו. בסילבר ואבג'קטיב. אני מופתע. יש לי גולד בו. שיש לך גולד בהילינג ואת הספורט היחיד. אני פשוט בשוק. יפסיק להצפות. אותו דבר, רק הפוך. כן, צריך בסטיון וטורביון. לא, בסדר, אני אמשיך לעשות ספורט. בא לי להיות דובי. אני רוצה להיות דובי. אני באתי שצריך ג'אנקו. הוא טוב. רגע, אבל טנק, ספורט, מה? יש לנו ספורט. באמת נצטריך טלפון, הטלפון כל כך ארוכה. כן. הראשון, אם אנחנו חוסמים כמו שצריך, זה יהיה ממש ממש טוב. כי הראשון ממש קשה להם להגיע לשם. לנו ממש קשה להגיע לשם. אופסי. חסמתי את כל הקבוצה. אה? כן. אז טורביון, בוא רגע. איפה אתה? תעמוד פה. מה? פוקר, בוא רגע. איפה אתה? נו, אני בא. בוא לפה, בוא לפה. מאיר, אין לנו הרבה זמן. נו. אני פה, איפה ש... נו. בוא לפה, בוא שניכם לפה. נו. תרים אותו למעלה. עם הקיר. תרים את טורביון למעלה. טורביון, לך, תתקדם. בוא, בוא. בוא, תעמוד. תרים אותו. תעלה. אני הולך שים שם את זה. שים אותו למעלה. לא הבנתי מה אתה רוצה, חשבתי אתה רוצה לשמור מפה. אבל צריך... דבר עברית, מה שנקרא. הצורה פה. מוג'ו, תפוצץ את החדר הזה. תשים פה, מוג'ו, סתכל פה. אסור שהם יעברו את הפס הזה. טוב. מה יש לי באמת לעשות? אני רק טוב מ... איי. מרביצים לי, כואב לי. אין מעבר. תמשיך, תפוצץ. למעלה מקרי. בחלון. טוב, אין לי מה לעשות כל כך עם הגיבור הזה עכשיו. מישהו בא, הבחור עם הסכינים בא. הם באים. הם באים מאחורינו, ריפר מאחורינו. אני ארוג בסוף מישהו מפה עם זה. ריפר פה. כן, ריפר ב... לא, זה עם הסטן פה. נתן, תפסיק לשים את התורת שלך בחלון. איפה שאתה עומד. כן, אבל מה הרעיון לתורן ששמתי שם? זה בטוח. לא, אתה לא צריך לשים את זה שם. הם לא אמורים להגיע לשם. תפסיק לשים את זה בחלון, איפה שאתה עומד. הם לא אמורים לדעת שאתה... זה יהיה ממש קשה להגיע. למה? לא, אנחנו לא צריכים לבוא אליהם, אנחנו רק צריכים לשמור, אם נמות, אנחנו נפסיד את זה. אני פשוט אין לי מהחיים. היי.
הריפר שלהם מגיע מאחורה כל הזמן. אני שם טלפון, יש טלפון. איפה שמת אותו? מאחורינו. מה אתה חושבת שצריך להתחשב כדיפנס? אם אתה רוצה לגלות, אתה תחשב לגלות. חכו, יש לו I got you in the side. מה שורה עליי? זה I got you in the side. אין מעבר. אין מעבר, לא צריך, כמה שנמשוך פה יותר ננצח. אוי, אוי אוי, ברחו, ברחו. לא, אין אולט. בסדר, אין אולט, הם ימותו, אין בעיה. זרו, היי נון, היי נון! הרגתי אותו. די, אתה לראות, די. אתה רוצה לראות בו. לא, אתה רצית לראות, לא? יש לי עוד שינדה. יש לי שלוש זה. תגידו מתי אתם מרגישים שאתם רוצים שפילה? בערך עוד 2.5 דקות מתי שהם יחליטו להתאבד עלינו בכל הכוח. וואו, הזה שלך נהרס. זה רגע אחורה, זרי אלינה, אתה מוטי. כן, האמת זה הציל, לא חשבתי שזה יציל. ריפר בבסיס שלנו. ריפר עסקה טלפורט. איזה ריפר עכשיו? אוקיי, אני ממש בשכונה ממש אכזרית ורעה. כולם פה נרקומנים וכאלה, ומתתי בסוף מהדשאט, חבל. אל תפסידו את זה, יש לנו 2 דקות לשרוד, אחר כך יהיה לנו כל הגרירה עם האוטו וצ'ק פוינט. יש טלפורט. טלפורט? טלפורט בשביל... די לראות, כנסו, הלו! מתי שהם יצטרכו להתאבד על הנקודה? חבל שאין לי אולט רק. תהרגו את הדבר הזה. זה לא שלך. ריפר מאחורי. לא הרגתי אף אחד. מה זה? איפה ריפר? שמעתי מישהו עושה את זה. הוא מת. זה כבר יותר מוצא. זה הרוג אותי. בואו אליי, פתחתי אולט, כולם קפואים. בואו, בבקשה. אני לא קרוב אפילו. בסדר, הרגתי רק אחד עם האולט, חבל. פאק, הפלאפון שלי. הוא בא מלמעלה, הם באים מלמעלה. אוקיי, הם פה. תשאירו אותו, השארתי אותו, הפרדתי אותו, תהרגו אותו! אני אמות גם, נראה לי. אוי לא, אולט! בסדר, נשאר 10 שניות! הם לא בפנים! הוצאתי אותם! הם לא בפנים, פאק! אני מת. בסדר, הם גם מתים. רצחתי, עשיתי דאבל קיל בסוף. שיט, מתתי פעם אחת ויש לי 2, 4. 4 סילבר, באסה. אני? מה עשיתי? התפטת כולם. האולט שלי המשיך להרוג. זה די... זה מטומטם. לא, הוא עושה נזק.